לבחור את מילת השנה, ויש 9 מילים שגיבשו באקדמיה ללשון העברית, ואתם תעזרו להם לבחור. איתנו רונית גדיש, ראשת המזכירות האקדמית. שלום לך, המדעית, סליחה, המדעית. המדעית. כן, התרגשתי מהתחרות פשוט, מה שלומך? אנחנו מתכוננים בשיא המרץ ליום העברית שיחול בשבוע הבא ביום חמישי, ובעצם כבר כל השבוע הבא אנחנו נחגוג יחד עם כל הציבור את השפה האהובה שלנו, ובין היתר נבחר את מילת השנה. טוב, אז בואי נדבר על המועמדות הבולטות. אז למשל בכותרת אנחנו רואים 2 מילים, פקקים, מילה שכולנו רואים, יודעים, חווים היטב, ותשנית שנכנסה השנה במלוא הפאר לחיינו, אבל בואי נודה שלא כולם יודעים מה זה תשנית. יכול להיות שזה לא כל כך הצליח לחלחל? אנחנו עובדים על זה. זאת אומרת, לצערנו הרב, כן, יש כמה מילים שעלו לכותרות בשנתיים האחרונות, ועל הדרך, כמו שאומרים, החצינו את החלופה העברית. אז כן. המילה וירוס, למשל, שאני חושבת שרבים העדיפו אותה עד לפני שנתיים, היום אני חושבת שכולם נוקטים את המילה נגיף, ועכשיו יש לנו הזדמנות להכיר את המילה תשנית, למוטציה, שמילה תשנית היא כמו המילה תגלית, מגילוי, תשנית משינוי, והנה יש לנו הזדמנות. ובכל זאת, יכול להיות שיש מילים שלא כל כך מצליחות באמת לחלחל השפה של כולנו, וראינו את זה למשל מהמילה פצחן, האקר, שעד היום ברדיו אומנם מחויבים להגיד את המילה העברית, אבל לצידה תמיד מוסיפים את המילה האקר. יכול להיות שלא כל מילה זקוקה לחלופה בעברית, למשל מוטציה? א', זה נכון שלא כל מילה זקוקה, ואנחנו בטלוויזיה, ברדיו, יש לנו אנרגיה, פיזיקה, מוזיקה, ועוד הרבה מאוד מילים בינלאומיות שאנחנו... אקדמיה, למשל. באקדמיה, כמובן. אותו ויכוח נושן ישן וטוב. אבל הכל עניין של פרופורציות, הנה עוד מילה לועזית, והמילה תשנית אגב כן מחלחלת, אבל אי אפשר לבחון מילים אפילו לפעמים 100 שנה לא מספיקות כדי שמילה עברית תדרוס לחלוטין את המילה הלועזית, כך למשל המילה דוושה, שעדיין משתמשים במילה פדל, אבל אף אחד לא יכול להכחיש המילה דוושה מוכרת בעברית. כן. אז הנה, יש לפניכם המילים שבעצם משקפות במידה כן. רבה את החוויות שחווינו השנה. מצד אחד, כמובן, הקורונה מובילה, אבל גם ענייני פוליטיקה, וענייני נראה לי שאפשר להגיד הכל במילה תרלול, לא? כן, אבל תשמעי, בכל זאת הייתה לנו אולימפיאדה, שזה גם מילה לועזית, והנה, ברוך השם, אין לה חלופה עברית, אז מדליית הזהב מחכבת פה, ויש עוד הרבה מילים שאנשים בחרו, לא בחרו, הציעו לנו, ביניהן מילים מאוד מאוד יפות, כמו אהבה ואחווה ותקווה ותודה, אבל אני לא חושבת שכשמדברים על מילת השנה, אלה מתאימות, ונראה מה שיבחרו. מה המילה שלך? המילה שלי, אני לא אוהבת לבחור מילים, האמת. אבל זאת התחרות. אז הנה, בבקשה, יש מספיק אנשים שיבחרו. אני חושבת שהמילה חיסון, למשל, זו מילה מאוד מעניינת. את יודעת שמי שחידש אותה זה רופא מסנט פטרבורג, מסוף המאה ה-19, שכתב מאמרים בעיתון עברי, המליץ, והוא החליט לחדש את המילה הזאת. והנה, אנחנו משתמשים בה במקום אימיוניזציה או וקסיניזציה או כן. משהו כזה, והמילה נקלטה. אז אני חושבת שחיסון זאת מילה טובה. היא ממש משקפת את כל השנה, כי בדצמבר לפני שנה התחלנו לקבל את החיסונים, והנה אנחנו עדיין בתוך הסיפור. אגב, מילת השנה הקודמת, זה היה בדיוק כשהחיסונים נכנסו לחיינו, הייתה מטוש. מטוש. שזו גם, אגב, מילה ששימשה שנים את הרופאים, ולפני, עם הקורונה, היא ידעה שכולנו נחווה את זה טוב מאוד בשנתיים האלה.
כן. ונקווה שבשנה הבאה נוכל להציע מילים שלא קשורות לקורונה, כן. ורק לדברים טובים. הלוואי. באמת כל הציבור מוזמן לראות את הפעילות שיש באתר האקדמיה, יש עוד דברים, גם אירועים, גם תחרות אליפות העברית שהיא ממש כיפית לדעתי, ומאתגרת, כן. ויש לנו הביטוי האהוב, אנשים שבחרו עם סיפורים מאוד יפים, וכולם מוזמנים לחגוג את השפה האהובה שלנו, ולהרגיש את הדבר הזה הטוב והמאחד הזה שיש לנו, דבר אחד מאחד, כדאי זה נכון. לשמוח. וכולם כמובן מוזמנים, וכולם מוזמנים להצביע בוויינט, ולבחור את מילת השנה שלהם, רונית גדיש, תודה רבה. בבקשה.